בוא נתרשם רגע מהסרט הבא. הסרט צולם מתחת למים, כמו שאתם רואים, אבל יש לי תחושה שקצת, יש פה רכיבים שאנחנו לא רואים אותם, והייתי רוצה להכניס קצת יותר חיים לסרט. אני יכול להיכנס, וממש לקחת, כמו עם תמונה, לקחת ולשפר את הסרט, לתקן אותה. אפשר לעשות את זה בשתי שיטות, שיטה אחת דאבל קליק על הסרט, ושיטה שנייה, ימין ועכבר, ויש כאן Open Effect Editor. וזה אתם מכירים את כל הרשימה הזאת. אני לא רוצה את האפקט, אני רוצה את הקורקשן הפעם. זה הנושא שלנו. ויש לנו כאן מספר אפשרויות. הנושא הראשון, נושא של Enhance. Enhance זה להגדיל, לשפר. יש נושא של Adjustment, כל מיני הכוונות כאלה. נושא של Snapshot, זה כאילו ללכוד את התמונה. ונושא של ישור, רעשים וכדומה, Stabilize. ואנחנו מתחילים בנושא של Enhance. יש לנו כאן התפריט עצמו, ובואו נראה. כל דבר, האמת היא, ישר התצוגה החיה מוצגת אוטומטית. אז אנחנו יכולים כאן להיכנס עם ה-White Balance. ברגע שאני בוחר בו, יש לי כאן את האפשרות, ורואים איך מיד שונה כל העוצמה הקודמת שהייתה, ואני יכול לשחק בהגדרות. יכול לקחת את זה שמאלה, ויכול לקחת את זה ימינה בצורה משמעותית. כאשר כאן זה למעשה התמונה שהייתה מקודם, פחות או יותר, ואני יכול לשחק את הכאן. אם בשלב מסוים אני רוצה לוותר על האפשרות הזאת, אני יכול או לסלק את ה-V, או כאן לגעת בנקודה, והוא מאפס את ההגדרות. בואו נסלק, והנה חזרנו להגדרה המקורית. מגדיר, ועוד פעם חזרנו לנקודת האפס. אוקיי. אחר כך נושא של רמות, level. זה level מלא, רואים כאן באמת את העוצמות, ואותו דבר. יש נושא של בהירות, יש נושא הפוך. רואים שהבהירות כאן, הנושא של רמות שונה לחדושים מהאפשרו מהבהירות הזאת כאן. בואו נראה. זה משחק אחד, וכאן זה כאילו על כל התמונה מעין שכבה שכזאת. לעומת ה-levels שעובד אחרת. והרבה מאוד מקרים זה ניסוי וטעייה. אוקיי. כרגע למעשה כל נושא כאן יכול להיות לכם לעזר. בואו נראה כאן את הנושאים האלה, למשל, טמפרטורה. אתם רוצים כאן את בצבעים קרים, לגבנים כחול וכן הלאה, או בצבעים חמים מאוד, אדומים, כמו שכאן רואים ממש אש. נושא של סטוריישן, רוויה. האם תמונה שחור לבן, או תמונה מלאה צבע. בואו ניקח את הקצב מלא צבע ונרוץ קצת, נראה איך, מה קורה מתחת לים, אבל עדיין כאן מאוד כהה לי, אז ברשותכם, אני נכנס כאן ל-Levels, ואני נכניס קצת ב-Brightness, קצת יותר, כמובן שאם אני מגזים, זה בא כבר על נושא של גרעיניות יתר, ככה עם כל הנקודות. אוקיי, קצת הכנסנו אור, לא יותר מדי. אז בואו נמשיך ונריץ את הסרט. אנחנו במצב של מלא צבעים, זה לא מצב טבעי, אבל איך זה מוציא את הדג הזה, הופך אותו ממש ל... כתום כאש. אוקיי. יש נושא של כאן קלריטי, זה הבהירות של הזה, ויש נושא של האובך. בואו נראה. סליחה, זה הנושא הזה, כתוב בהירות, אבל הנושא הזה זה כאילו הנושא של הפוקוס, הנושא של חדות. תראו כאן, זה תמונה ממש חדה. תוכלו לראות כל פס בצורה מדויקת. תסתכלו על הנימים הקטנים כאן, איך הם... להבדיל, אם אני לוקח לצד השני, זה מטושטש מאוד. אז כל התמונה, כל הסרט הופך להיות הרבה יותר מטושטש. אם אתם מראים סרט על פנים של מישהו ורוצים ככה לטשטש, שלא יראו את כל הקמטים, אולי זה המצב. מצב אחר, אני מכיר את הדג הזה באופן אישית, לא אכפת לו לגבי הקמטים, אבל... במקרים מסוימים זה יכול להפריע. אפשר לבטל את הנקודה כאן. ואמרנו על אובך. אותו כנל, רואים צד אחד, צד שני, כמו איזה ערפל כזה שיש על התמונה עצמה. במשחקים לא מפסיקים. יש נושא של white balance, ואני יכול לקבוע כאן מהו נקודת ה-white balance שלי. אני יכול למצוא את כאילו מעין צבע כללי שאני מעניק לתמונה. ואני יכול גם לחזק צבע קיים. נניח אני רוצה את ה-white balance, זה הצבע ניקח כאן, זה אני רוצה, אני יכול לדגום אותו.
להגיד לו, זה נקודת הצבע שלי, והוא הולך ומהיר אותו, במקרה זה הוא הלך לקצה, ואנחנו יכולים לתקן במידה ולא מרוצים. אז זה ה-white balance. יש כאן נושא של selective brightness, אנחנו יכולים כאן לשחק גם עם בהירות, אבל ממוקדת יותר. יש כאן נושא של אור, feel light. והנושא כאן, ההבדלים, זה למשל feel light זה רק רץ על הבהירים. זה רץ על המיד-טון, על המיד-רנג', על הצבעים, על הבאמצע. ואלה השפעות רק על הקיים. אתם רואים כאן את האזור הזה? וכאן אזור לבן. אני עכשיו אשפיע, האזור הלבן כמעט לא יושפע, אבל האזור הכהה מאוד יושפע. בואו נראה. רואים כאן ההיילט, בדיוק הפוך. ההיילט זה הבהירים כאן. והנה כאן, הכהים. אז זה המשחקים שלנו כאן, בנושא של הלבנים לגמרי. כל דבר כמובן באיזה, תלוי באיזה תמונה אנחנו עושים את זה. אז זה דוגמה אחת שיש לנו כאן את זה. אם בשלב מסוים אתם אומרים לעצמכם, לא, אינני מרוצה מזה, כמובן אפשר להגיד לו קאנצל, אבל אפשר גם לבחור ולהגיד לו, בוא תחזור לדיפולט. זה נקודת תחזור למצב התחלתי, הייתי רוצה לעשות עוד פעם את התיקונים. היפה הוא כמו שאמרנו, שכל התיקונים נראים פיזית בעיניים על התמונה עצמה.